אנחנו בסייעתא דשמיא נתחיל בעזרת השם את ספר שמואל, שמואל הנביא. אנחנו מתחילים בהיסטוריה של שמואל הנביא, מתחילים עם אלקנה. אלקנה הצדיק זה אבא שלו. אלקנה, אבא של שמואל הנביא, שהנהיג את עם ישראל בתקופה שבין תקופת השופטים לתקופת המלכים, גם הוא היה נביא. אבא שלו גם היה נביא. היה גדול הדור, וגם אשתו חנה הייתה נביאה וצדקת גדולה. אבא נביא ואמא נביאים. אז איך יצא לנו שמואל? אלקנה בדורו חשוב היה כמו אברהם אבינו בדור שלו. אלקנה בדורו כאברהם אבינו בדורו. כמו אברהם אבינו שהציל את העבודה, את העולם מעבודה זרה ומכיליון, ככה גם אלקנה הציל את בני דור שלו מעבדון. בשעה שראה הקדוש ברוך הוא את בני ישראל זובחים ומשתחווים לפסל של מיכה, הוא כעס עליהם מאוד והוא ביקש להפוך את העולם בחזרה לתוהו ובוהו. מה הולך פה? עובדים עבודה זרה, עובדים לעץ ולאבן, אבל בזכות המעשים הטובים של אלקנה נחה דעתו, והוא אמר, זכאי הוא אותו האיש שישאר בגללו העולם על מקומו. בזכות אלקנה, זה נקרא צדיק יסוד העולם, שבזכותו עומד כל העולם כולו. אמר, רציתי להחריב את העולם, אומר ריבונו של עולם. אבל יש אחד צדיק כזה בארץ, אלקנה, בשבילו אני משאיר את העולם. כל החיים שלו השתדל אלקנה לפרסם את שם השם בקרב בני ישראל. הצער שלו היה גדול, שהוא היה רואה את המוני היהודים, במקום לעלות לירושלים, לעלייה לרגל, היו עולים לבית מיכה, איפה שעובדים שם עבודה זרה. לכן הקפיד לעלות עם בני המשפחה שלו לשילו, שזה היה אז מקום מזבח השם, ולהקריב לכבודו יתברך עולות וזבחים. היה מקפיד, אמר, הם הולכים לשם, אני אלך עם כל המשפחה לצד השני, לבית עבודת השם. למרות שהוא לא היה עשיר גדול, הוציא הרבה מאוד כסף כשהוא עלה לבית השם. למה? כדי לעורר את לב העם לאביהם שבשמיים. היו הולכים בדרך, איפה אתם הולכים? אנחנו הולכים למשכן השם, באו איתנו, מצרפים אליהם אנשים מקרבים, וכמו שאמרו רבותינו, אין דבר יותר גדול בעולם, הרב עובדיה זצ"ל תמיד היה אומר זה, אין דבר יותר גדול בעולם מזיכוי הרבים. אז זה מה שהיה עושה, בדרכו אל בית השם היה עוצר בכל עיר, בכל כפר, והיה יושן ברחוב, לאנשים שעוברים שהיו עוברים שם ברחוב, והיו אומרים, מה הוא עושה? איפה אתה הולך? למה אתה נמצא ברחוב? היה אומר להם, אני בדרך לשילה. כי משם תצא תורה, ודבר השם בירושלים, משילו תצא תורה. ועכשיו, אחי, כך היה אומר להם, בואו יחד איתי ונקיים כולנו מצוות עלייה לרגל כלחתה. והיו הרבה ששמעו את הדברים שלו, נוכחו בצדקתו והיו מלווים אותו לשילו. כל שנה היה אלקנה עולה לרגל בדרך אחרת. הוא לא היה תמיד הולך באותו דרך. כל שנה הוא היה משנה את הכיוון נסיעה שלו. למה? כדי לפגוש אנשים נוספים. ולהביא אל בית השם את העם שלו, עד שיהיו כל בני ישראל עולים לשילו, עד כדי כך. מספרים על אחד היהודים שהוא היה אוסף תרומות, כי הוא רצה בעזרת השם לבנות בית הכנסת. והייתה לו עבודה קשה, היה צריך לרוץ לפה ולרוץ לשם ולרוץ לפה. אז הוא פעם שאל את הרב, אומר לו, הרב, תגיד לי, למה כל כך קשה? אני רוצה לעשות את רצון השם, אני רוצה לבנות בית הכנסת. הוא אומר לו, תראה, הם רוצים לבנות פה מגרש כדורגל, טרח! תוך שבוע מרימים מגרש. רוצים לבנות פה עכשיו איזה מועדון? וואו, צ'יק צ'אק. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לבנות בית הכנסת. אנחנו רוצים לבנות בית מדרש להשם. למה כל כך קשה? זה דברים טובים. למה כל כך קשה? אז אמר לו הרב שהתשובה היא מפה, ממה שלמדנו מאלקנה. אמר לו, תראה, אלקנה היה הולך בדרך והם זקה את האנשים, היה אוסף אותם, היה הכל, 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 הכל. אמר לו, תשמע, אתה גם כן רוצה לבנות בית הכנסת. עכשיו, הקדוש ברוך הוא מה עושה? הוא רוצה שאתה תקטט את רגליך בכל מיני מקומות. למה? יפגשו אותך אנשים בדרך, יגידו, רגע, מה אתה עושה? תגיד להם, בית הכנסת, בית מדרש, בית השם, איזה דבר גדול לעשות, לבנות וזה, תשכנע אותם, יתקרבו לעבודת השם. הבית הכנסת בעזרת השם יהיה, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה אותה בצורה מסוימת, כדי שתוך כדי הדרך, אתה תקרב אליך עוד יהודים. אבל הוא אמר לו לאותו בחור, אבל תחשוב לעצמך, אותו בן אדם שעכשיו רוצה לבנות מועדון, לבנות מגרש, לבנות זה, והוא יתחיל להגיד לכולם, תשמעו, איזה זה, כל אחד שיפגוש אותו, השם ירחם, במקום לקחת אותו לפה, ייקח אותו לשם. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לו מהר, הנה, תיקח, תבנה, ואל תערוס לי אנשים אחרים בדרך. וזה הטעם, דרך אגב, שכתוב שהיו לעם ישראל שש ערי מקלט בארץ. היה עוד עיר מקלט, ועוד עיר מקלט, ועוד עיר מקלט, ועוד עיר מקלט. למה? כדי שהרוצחים, כשהם הולכים, שלא יפגשו אנשים בדרך. זה ילך, הוא הולך עם הילד שלו בדרך, אומר לו, מי זה? זה רוצח, שלא יראו אותם יותר מדי. יכנסו ישר לעיר מקלט, כדי שלא ישפיעו על אנשים אחרים. למה? כדי שיקחו את הכל לדרך השם. אותו דבר פה. כשיהודי רוצה לעשות דבר טוב, אם יש קשיים, תדע לך משם אתה תצליח.
הקדוש ברוך הוא נותן לך את הקושי כדי שתתקרב עוד יהודי לעבודת השם. אם זה היה קל, אז אתה צריך לעשות חישוב מסלול מחדש. וזה אלקנה. היה עולה כל שנה, והיה משנה את הנתיב נסיעה שלו, כל פעם ממקום אחר. למה אתה משנה את הדרך? משם לא הלכתי. השנה אני אלך משם, רואים אותו, איפה אתה הולך? הולך לשילו, לעבוד את השם, שלושה רגלים, אתם יודעים כמה זה חשוב? כן, גם אנחנו רוצים לבוא. בואו, תפדלו בכבוד, יש קפה, יש זר, יש הכל. יש אלון שם, מפנק אותם כמו שצריך. יאללה, תבואו איתנו. ככה הם זקת העוברים והשבים, וזה אלקנה, אבא של שמואל הנביא.